ברוך השם. אנחנו, הייתי בחוץ לארץ, אנחנו בפיגור קבלת הפרשיות, אנחנו מתחילים מבראשית. עכשיו זה מכיוון שבגלל המצב המקלטים פתוחים, ואנחנו מחזיקים את הספר תורה במחסן, כי אין לנו כספת, מי שרוצה להתנדף. בעזרת השם אנחנו מתחילים בתורה, יש הכל, כל הרפואות, הישועות, שמירה של עם ישראל, זה בספר תורה. אנחנו מתחילים פרשת בראשית, שם יסודות האמונה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. גם מתי שזה בחינת שמיים, גם מתי שזה בחינת הארץ, הכל זה הקדוש ברוך הוא, הכל בשליטה. והארץ הייתה תוהו ובוהו, מה שאנחנו עברנו בשמחת תורה, וכל הצרות שעברנו, וחושך על פני תהום. אבל ברוח אלוקים זה רוח של משיח מרחפת על פני המים. אנחנו מתקדמים לקראת המשיח, אפשר לראות את זה בעיני בשר. איך שכבר חלק גדול מעם בארץ ישראל, וחלק גדול לומדי תורה ושומרי תורה מצוות, מאמינים בתורה מצוות, ועכשיו הרבה מתחזקים. השם יעזור. כמו שאומר המהר"ל, שדווקא שמחת תורה זה יום דין, יודעים, גבורות כשומעים, ושנה רבה בשמחת תורה, ולכן ביום הזה זה יום של ישועות גדולות, אבל מצד שני, אם זה לא בדיוק, אז זה גם מסוכן. וזה ראינו את ההתגלות הלוקית שהיה בשמחת תורה, שהם רצו להגיע לתוכי בתי כנסיות ובתי מדרשות ולא נתנו להם, ולצערנו המסכנים הקדושים האלה שהגיעו למעלה למעלה, והם יהיו מליצי יושר המשפחה שלהם ולנו ולכל עם ישראל, שמי עכשיו יהיה רק טוב, יהיה סוף וקץ לכל צורתנו, תחילה וראש לפדיון נפשנו. התחילה וראש היה כבר, להתחלת דגולה זכינו. עכשיו שנזכה לגאולה שלמה בדרך הטובה. אמן. אני רוצה להזכיר את הרבנית, אני לא פה, נמצא פה כל הזמן, היא כל הזמן, מה שהיא משקיע במקלט, בבית הכנסת שלנו, שנזור שעד 120 פלוס, שנזכה להתעסק בעבודת הקודש. אמן. בראשית אמר רב משה אריה אפרים בשם צדיקים, בראשית ברא, דבר ראשון, אנחנו מבקשים שיהיה לנו בריאות ולכל עם ישראל. אמן. בריאות הגוף והנפש. ואת אמרת ואי כמדי נלך חיים כלחמיים, ואת אמרת נלך חיים כלחמיים, ואי שזבו, אם מה יש שניים, ועשו זה הוא, ועשו יש זה הוא, וכל שופן, עשו בריא חילים אחרי זה פנאי, מוהים, ואים, אני מי, אוהב, אי, אוהב, ויערים שזו כזה גפני, ואין לנו חשבי כלים לרם חשבו, ואי, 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 ויקו ימיים תחת השמיים, הם מוקם יחזרו אליו שיחיים. ויקולים מלאבו של עצמם, כאילו מיקה מים, כבו ים, מיהר, כדבי ימי פרשו, אותה שירות די שם, אייסי מוזרי הזה, ראי ספרי יש, כאילו מין השלב, אבל הוא שיחיים. ואתה שירות די שייסי מוזרי הזה, ובני בית, זה ספרי יש, אשלה עובד, בני ביר, כדב, ויר ויבו, כרם שלי שבעים עוליים. אם הרד לי יש מים לעבדי, ואני מנהרג, בואי לא יש מי עבדים, ואי מרד לי יש מים לעבור שיחיים. ויהר סדים שם, לא יש לגדל, ושמום, גם שאלה, משה סרי, אייסי מסר מרדו, גם שאלה, פרי ומי לסור את דרכים שיהיו, ירדי, היא מתגרסים, ובשמם כל חג, ורמי ששאלו ארץ. ואימר, אם אין אני נעשת לכם, סולייס, זה רע שופרה שופנה יחלו, את כל הארץ שבקרי זה רע זו הולכם יהיה לאכול. לכל חי, סור, סלחל, איך השמם, חולם, סלו, ששמם, נפשע, סכל, ירקייס, ולאכול, יחיים.
יא, רואים את כל השוס, ומצא בנדיר ובייר ורואי, ויהיה משהי שבחיל, יש להם עוד חוב ומחוב ומחוב ומחל, מי משים לך את השוס ומי שזה, משים גם לך את השוסים. אז ברוך למציא משים וכן, שזה כבר שוס, גם לך את השבון נעשה, יסוי את השמיים ועבור את בייבור, ובייהם, עשוי סוד מלים מרזו את השמיים. כל יציאה עשו את יותר מייבות, ואולי עשו את יותר מייבות, ומגיעות מלים עבורות. עוד המיין עבד זה סוד, ואי גאה לנו את ישו סוף מהיר, ויצרת מלים עשו את המופע מנמנים אדומו, ויפתח, ונש מסחם יהיה דמונת חי, ויצרת מלים גם בית המגיד, ומיסו משם עשו את משהו יצור. ואיך מחד מלים מנמנים אדומו, כל העץ נכון לכם נוער ומתאים, מכון, בית שחם צריך לבון, והעץ עד אסתו יבחו, ונו אוי יצא עם הידן. לאשכר היס, סגרוני משום, היפור את גויין הבורשים, שם יחדיש פי שני עשה במס, כל הלצח ויש לשום עזור וזעבור, צייתה שם המתחתר ועבדה לבן השם, שם אמנו שאני גיח אני עשה במס, כל הלצקיש, שם אמנו שיש כדי גדיה לכי, מסע שבנו ויתרוס, יקרת מלי מסוד ומס, עשו למי אנחם גנאי, נראה כל שם, ועשב מלי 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 אם היה קצת עשתה ואולסך ממני, כי אם חוף מסומצים עוד מלים, לא הייתה בי עשות מנועד העשו, לא הייתה כנן קביץ עוד מלים ממנועד מכל חי שישו וכל חי ושמן. ויהיו היו דמי יסנאי כולי, בכל אלה שירי כולי, יהיו דמי יש חי וישמוי. ויקרו דמי שם צריכה לבן, לב שם מכל חי שישו ואלו דמי נמצא את הכנאי דרי. ויהיה פלט מלים תלם ולו דמי שמניק, אחר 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 אלכן יעזו ישיסו ושים ודוק משתר ואלוס אחדיש נאמרים מות ומשתולד ושושי ואנו חשי היו מכל חי עשו את השבוצות נביאים והם אני שאף כי מולים בצלך מכל עשר ונותם ואי שלנו חשמתרי עשר ונותם פרי עשר שבצלך אגרנו מולים בצלך ממני ושיג בלכן ושיג בלכן תניסים והם אנו חשי לישווי מועצת מישן כי ידעי אם כי בהם חלכו ממני מפקש ענייך מסמגלים יעד את הרבוק ואתה ירגיש יותר ואת נוח בכיס ערבי לעיניים ואתה יצא עשו אותי חביר יותר ותיתן גם מי שמובר ואיש פרי הארץ אין יעשם חגבי, ואיש מי אספלת, נא נמצא לו גנריכם, ואיסחב גדום ואורדו משם מפנאי, מפנאי את נא נמצא חי צגון. ויקרת נא נמצא לאודם, ואיום נא יקב ויום נסקל, אסקל שמעת בגן ירוכי בנך וכווה, ואם עמי יגיד חוקי הרמות המנאי, שעשה אשר תפסיך ולבית החול מני, חולת ואיום אודם, ואיש אב ואיש אשר נסע תימודי, נעשת מנאי צבח ואיום עד מנים לי שמעת, שסיס, ואיום ואם עוד מלים אלו נחש כסיס, זה אסור, עוד מכל הבאים, כל חייס עשו על גחוין, חוסי אלייך, ופותר הכל עם החייך, ואי כבוש את ואנך ואין, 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 אלוהו דמו מרקיש ומרפל כל אלי שתכף מבטח מן העצה שאתה תפסיך עליהם אלי צריך ומן יריב אותם ובאבריך ועשו את החלני כל מיני כל מיני חייך וכל אלי שתדר אתה תצמיח לך וחל תצייס עשו את המזייס תפסת תוכל לכם שיפה לכם כמנו מכוח חוקי יפואר תולופה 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 תושיב ועיקבו דמשי משתך וכי יצאים כחוי ויחס את מלים אלו דלו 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 דמי שתכף נצא ועל פי שיים ואם את מלים היינו דמו יקחת ממני לעשה בו ואתו פעם תן ישחי דולו כך ויגור שישו את מי וישכן מקד מגן עדן, סקריב במסלע את החרב ומספחס וישמו ארז דרך חייץ החיים ואותם יהודה סחר וישתפתר את עצקן יותר מגבושתם וזה נותנים סיש שאת נוי ותאי סבלי את הסוף וסובל ואי אבל רואי הצוין וקיים ואי אבל דדום ואי וקסים מי וקיים ומפריות ומפמין חולות נוי ואי אבל הייתי גם עם פרוצה נמר חלבן ואי שער דמי אוי אלי אבל ועד מנחו סוין ולקיים ומנחו סוין שוב ואי חלקיים מוי ואי פיפונו ויהיה מבן כהן, לו מוכו לו, כלום מנוף דיפוני חולים, סייטי סייס. אם לא סייטי בלפי סחת הזרעו, זה הולך את שהוא זה והעתדים של בוהי. ויהיה מקיין אלי ולוחבי, ויהיה סמסודים. ויהיה מקיין אלי ולוחבי, אגב, ימות מלכיין, אי אב לכי חבאים עלי דעתי השם הוא, ימי חבאים עמי עשיס כל מי חיר סק מלאמונה, כמו. ואתו ראות, ומי עוררות, ומן אדום השפוס עשי לוקח את עצמי חיר מי ידיכו. ישא עבדי סוד מול יש אפס כרחל אכנו בנותי ועוז ומכאין אל אדוני גודל אבוינים אין צוי אין גרש כל שיהי אין גרש כל שיהי עם אבנאי לא זמור מפני חסוס אבי יסינו בנות ועוז ואי חומץ יעלן ואימא לא ידנה לחיים כל הרקאים שמוסי מיקום ואיו סמת נגע קאים לא יסבית הכוי סוי של כל מוי צוי ואיזה קאים נוכנת נביא אשבי אסנה ברסנה תגיד נוסיידים ואיזה קאים נסי שתבטא אותה אלו בסחנוך ויהי בוי נהיר, ויהי קשיים ויהי שם נחמש,
ויבול עד לחם נחס ירדיר עוד יולד עצמך, יואל מוכים על יולד עצמך, שואל עד שואל על יולד עצמך, ויקח לו אלים השתיים השמשיים, השיים הרסו, השיים השיים הסילו, ותאי לדו דו סיבו, יו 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 ישיים, אוי ילם מקדושיים וכבי ודי, יו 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 כשהוא עושה עם יקום כאן בלי מרשים ושימו ויהי דעוד המועד נשיא שתוצאה לבין מתיק השמיים שייס כשעושתי אגים דרך אתה חסרי ותיארו וכהן שייס גם ילדיים יתביק השמיים יש אז איך עלי קוי בשיים ואת מדסי ותוי לסודם ואין בו אלימוד מסוי בדמיס אין מוסו איסי סוכן כך בו המעבור והעבור חס מבי ואי ואי כוש מעמוד המיין מבור מחי הוא דם שיש מה שלנו יד בדמיס וקצלנו מבי כשמיים שייס ואיים עבד מאחרית השייס שמיים שם ביד בנובנס ויהי כאן מהידון שחי את שער המים של ישבן שנבאים את הכי אישה איזר ויחי אישה איזרו בי שבנים ומה של ילד סנריש ויחי אישה איזר ואחר לידי זה נשאר שם נשמע למה של נוגל כמו נמונס ויהי כאן מהי שאיש תאים עשרה שם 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 ואימוס ויחי יד נשתי שם שם נוגל סקיינון ויחי יד נשאר חליד את כאן חמש עשרה שם נשמע למה של נוגל ילד כמו נמונס ויהי כאן מהי נשכו שם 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 ואימוס ויחי כאן נשים שם נוגל סמנרים ויחי כאן אינו נחל יצא סמל הרם אבוים שם נשמעים מה שם נגד בונם ונזרי כמה כאן נסע שום כמה שם נגד איך אם עליו וכו משום משי שם נגד לסיעות איך אם עליו נלך אח ואח ואח יליד הסייר שם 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 נשמעים מה שם נגד בונם ונס ויהי כל מים עליו וכו משי שם נשמעים מה שם ויומס ואיך היא ירד שם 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 נו אם אח שם נגד לסכנך ואיך היא ירד אחלי לסכנך שם מה שם ויועד לבוא נזריק על מה ירצה עם שישים שם שם שונו ואימוס ויחי חנו יחום עם שישים שם ויעד לסנס שולח ויצא לכם עשר עם אחרי לסנס שלך לשמע שם ויעד בוא נזריק על מה יבאי גם על מה יחנו איך חום עם שישים שם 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 ויצא לכם איך זה נמדה נקלו ככה שרים ויחי עם זה שם שלך שבע שמונים שם ויעד מה שם ויעד לסנס ויחי עם זה שלך אחר אחרי אחרי ויעד לסנאים שתיים שם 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 ויעד בוא נזריק על מה יעד שלך תאי של שישים שם שם ויעד לסנאים ריגה שמנה איך להימא זה הגן אך מה אינים עם עשה אינים הייצה נידה אינים אין אדום השאר עדיין אחר אחר ואיכי להימא אחר לי נסנח ומאי שישים שונו שישים שונו וחמאי שמאי שונו גל בונו בונס ואי כל מהי להימא שיר ושיר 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 ויקאי חלו גם לאור אופנה ועוד מבונה סילדן וירבנה ילדים אז בני סעודם כתב וסיין ויקחלם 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 נושים גלה שבחור רבים אף מלא יהוד אני רכבו אתם בלב משק נמצא ואיומה אופמאי בעשרים שונו עם חילים היוז ובוז לא ימם גם אך כאן נשא בבני אלים בני סעודם יאו גלמי מהגבר מה שמהם מהם ששם ויער בני קרב הוא הסעודם וצחוק יאי צמח שבסתי ורק רק עולה יאים ואינו חמד דייקוס הסעודם ורסי סעצ ומדיין חסות משהו אז מפה ומתמודם אתם זה ולכת השמיים כי נחמתי כי עסיסי בנוי מוצו חיים ועיניי עד עינוי שאני אעזור בזכות נוח הצדיק אדם הראשון כל הצדיקים שדיברנו עליהם עכשיו שנזכה לכל הישועות אמן